חוכמה בגויים, תאמין. אתה יכול למציא חוכמה בגויים. תורה בגויים? אל תחפש, אל תאמין. היה הרב רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום. רבי לוי יצחק בן שרה סשה. ענק שבענקים היה קודש קודשים. אי אפשר לתאר. הוא היה כל הזמן מלמד קו זכות, זכות על ישראל. יום אחד היה ערב פסח. אתם יודעים, ערב פסח, כולם מתכוננים, הכנות אחרונות, כבר שורפים את החמץ. כבר זהו, הבית נקי, הבית מוכן, וקצוב שידים של פסח, וכבר מתקרב החג. ככה בוא נגיד שהחג נכנס בשעה 5, הרב בשעה 4 אחר הצהריים, שכבר לאף אחד אין שום פירור של החמץ בביתו. והרב דופק בדלת של יהודי. דופק, סליחה, בדלת של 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 גוי. כן, מה רוצה? אז הוא אומר לו, סטפן, אפשר קצת וודקה? אתה יכול למכור לי וודקה? ושמה ברוסיה זה היה אסור, משתופסים אותו, זה אוי ואבוי, זה סיביר. אין וודקה, אסור. אמר לו, יש כסף. טוב, נכנסת בפנים. הוא סוגר את הדלת, מכניס אותו פנימה, כמה רוצה? טוב, הרב עובר לעוד אחד. דופק בדלת. גרגורי, מה רוצה? יש וודקה? אסור! יש כסף. נכנסת בפנים! הוא נכנס בפנים. כמה רוצה? עובר בית, בית! יש קג"ב, יש משטרות, יש הכל, והם עוברים על החוק חופשי. סיים רבי לוי את הסיבוב והלך בבתי היהודים. שלום כבוד הרב! שלום עליכם. תעשה לי טובה רבי יהודי. אפשר פיתה? מה? פיתה? פסח? צורת חנות, פיתה, אף אחד לא רואה, אני בצד. אין, יש לי נורא, מחילה, לא מאמין. הרב שוב, פיתה? פסח! הפכנו את הבלטות להוציא גם את השאריות אם יש פירורים. אין פיתה! בא לי ראו, בא לי מצא. אין מצא, עד פחד, אני לא גלה לאף אחד. מה זה קשור לגלות? בית, בית, יהודי אחד לא יזה. הרים את העיניים למעלה, ריבונו של עולם, תראה. איפה יש עם כזה? תראה את הרוסים האלה. קג"ב, סיביר, עונש מוות. מה לא? אסור למכור וודקה. וכולם מוכרים וודקה בסתר. תראה את הבנים שלך, יש קג"ב על מי שיחזיק חמץ בבית? יש משטרות, יעצרו אותו. לא תמצא יהודי אחד עם פירור חמץ בבית. איפה יש עם כזה? תגיד לי. זה נקרא, רבותיי, תורה בגויים, אל תאמין. חוכמה בגויים, אתה יכול למצוא. חקירות, דרישות, פה, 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 פה. תגיע להלכה, להוראה, לשלוט את שליטה עצמית על עצמך, תורה מן השון הוראה, אני יכול להורות לעצמי ולהגיד לא! זה גדול.